הוקלט כאן באולפן לפני זמן קצר. מדובר בלהקת פוליאנה פרנק שהוציאה בזמנו קסטה, ועכשיו יש להם קומפקט דיסק חדש וטרי. אנחנו נראה אותם בשיר הראשון שהגיע לרדיו מתוך התקליט הזה, ואחר כך גם נדבר איתם שיחה קצרצרה. זיווה! זיווה! זה לא אכפת, נשמע איך מעוות או אם הוא נשמע כמו שם של מחלה עושה לי די בסדר וזה מה שקובע והאח הזה שלך הוא משהו משגע סיבה, את גורמת לי לגלוש סיבה, אני מרגיש כמו אח בראש סיבה, המצב כבר לא סביר שיוון לאן לצאת הולך אלייך לדירה אבל את לא נמצאת אחת פחות 20 עדיין אין תשובה יושב על הספסל חושב על אהבה זיווה תעשי יותר מהר זיווה שלנו מיושן סיבה את כל כך לא רגילה סיבה שמך עושה לי תחילה לי זה לא אכפת אם שמך מעוות או אם הוא נשמע כמו שם של מחלה עושה לי די בסדר וזה מה שקובע ואח הזה שלך הוא משהו משגע זיווה, פוליאנה פרנק וחברי הלהקה נמצאים איתנו שלום לכם, חברי פוליאנה שלום. פרנק שלום אולי נתחיל בזה שכל אחד יציג את שמו ואת מקצועו בלהקה שבי, בס וקולות אמי, גיטרות ושירה. אתה גם כתבת את זה. כן, גם כתבתי את זה. אני שרון, אורי המתופף, ואני עושה כל מה שהם לא עושים. ובדרך כלל יש מתופף אחר, אני מבין. בתקליט אני תופפתי, ועכשיו הוא מתיימר לתקן את השגיאות. חסר פה אח של שרון, שהיה אחראי על ההפקה המוזיקלית רז בן עזר, שכרגע נמצא בארצות הברית. עכשיו, זאת באמת להקה פוליאנה פרנק, או שזה להקת ליווי של שרון בן עזר? זה הפרויקט של אלן פרסונס בעצם. אנחנו קודם כל גדלנו ביחד. והכימיה נוצרה במשך הזמן. שרון, שרון, כשהיית פה פעם קודמת, בביקורך הקודם, אמרת שאת לא רוצה להיות פה ולא רוצה לחיות פה ושום דבר. והנה את פה, מוציאה דיסק ושרה בעברית, אז מה, כן או לא? עושים דברים פה, אני לא גר פה, אבל אני שמחה לעשות פה דברים, ויש חברים טובים לעשות איתנו, כן. אני מבין שהייתה די הפתעה מההצלחה הגדולה שהתקבלו התקבלה הקסטה שלך וההופעה שבאה אחר כך. זה לא שינה לך קצת את הדעה על האם להופיע בארץ או לא? הנה אנחנו פה עוד פעם, אבל אתם מופתעים? זה בהחלט נתן את הדחיפה על האוזן, להפיק לנו את התקליט הזה. אני מבין שאפשר לראות אתכם בפסטיבל וודסרוק. אולי תזכירו איפה עוד. בשירותים של ליקוויד. לא, אנחנו מופיעים בליקוויד בתשיעי. הייתה בעיה להחליט אם בשירותים של הנשים או של הגברים. אין לך מיקרופון בכלל, אדם. לא נורא, אז בעבר דרך שם. כן, בחיפה, בהייווי, ובירושלים כנראה. גם אולי בבאר שבע, ובליקוויד עוד פעם ב-18. טוב, אנחנו מאחלים לכם הרבה הצלחה. גם אנחנו. ולסיום אני יכול להראות לך את החיקוי של פיט טאונשנד, שאני יודע לעשות עם הגיטרה. כן, בשמחה. חסר לך, אני הזמנתי את זה באנגליה. וואי, וואי, וואי.
זה טרשטוי. זה טרשטוי. עכשיו אתה רגוע לקראת המשך התוכנית. ואנחנו...